דמיטרי שיגליק שימש כחבר בוועד הפועל וציר בקונגרס הציוני העולמי 23 שנה. כאחד ממייסדי התנועה הציונית דוברת הרוסית בצפון אמריקה, הוביל שיגליק לחיזוק הזהות הלאומית של הדור השני והשלישי ליוצאי ברית המועצות שם. בזירה הבינלאומית פעל לגיוס תמיכה פוליטית, ציבורית וכלכלית למען ישראל, תוך הקמת ערוצי הסברה וקהילות מקומיות. הוא ביסס את מקומה של סיעת ביתנו עולמי במוסדות הלאומיים ודאג לייצוג לדוברי רוסית מהתפוצות. בפועלו תרם רבות לשילובן של קהילות שהודרו בעבר מהשיח המרכזי וחיזק את עמוד השדרה של ההסתדרות הציונית, ייצוג העם היהודי כולו מתוך תחושת שליחות. במעשיו תרם לגיבוש תנועה ציונית רלוונטית ומגוונת שממשיכה לצעוד קדימה. שיגליק שימש מנהיג רוחני לחברי סיעתו ופעל לקידום ערכים של פלורליזם ציוני, חיזוק הקשר בין ישראל לתפוצות והגנה על האינטרסים של הקהילות דוברות הרוסית. השנה עלה שיגליק לישראל.